אחרי שסרטטנו את הגרף של 1 חלקי x בריבוע, בואו נדבר על התכונות שלה ואיך הן באות לידי ביטוי בגרף. אז הנה הגרף של הפונקציה 1 חלקי x בריבוע. יש כמה תכונות שמאוד קל לראות. למשל, זאת לא פונקציה חד-חד ערכית. הערך ב-1 הוא 1 וגם הערך במינוס 1 הוא 1. למעשה כל ערך מתקבל פעמיים. ב-x ובמינוס x, 1 חלקי x בריבוע יוצא אותו דבר. אז היא לא חד-חד ערכית, ולכן אין לה סיכוי להיות הפיכה. היא גם לא על r. התמונה שלה, אני מזכיר לכם, זה רק ערכי ה-y החיוביים. עוד תחומות. הפונקציה חסומה מלמטה. למעשה, y שווה 0 הוא חסם מלמטה. ערכי הפונקציה תמיד חיוביים. אבל היא לא חסומה מלמעלה. אני יכול לקבל ערכים גדולים כרצוני. מה לגבי מונוטונים? תראו, זה לא פונקציה מונוטונית, ניו, ניו, אבל היא מונוטונית בתחומים מסוימים. למשל, עבור איקסים חיוביים היא יורדת ממש, בתחום איקס גדול מאפס, והיא עולה ממש בתחום איקס קטן מאפס. עוד תכונה, זוגיות. קל לראות שזו פונקציה זוגית. הערך באיזשהו איקס ובמינוס איקס הם אותו דבר. 1 חלקי מינוס איקס בריבוע זה אותו דבר כמו 1 חלקי x בריבוע. אז אלה התכונות הבייסיק של הפונקציה, קל לראות איך הן מתבטאות בגרף. אני רוצה להתעכב שוב על התכונה הראשונה. היא לא חתיכה דרכית ולכן היא לא הפיכה. זה נכון, אבל ראינו כבר, למשל עם x בריבוע, שאפשר לפעמים להצטמצם לתחום שבו הפונקציה עם אותו כלל ההעתקה כן תהיה חתיכה דרכית ואז כן תהיה הפיכה. ואת זה אני רוצה לעשות גם כאן, אבל אני אשאיר לכם את זה כתרגיל. תצדיקו שאחד חלקי x בריבוע, אותו כלל ההעתקה, היא פונקציה הפיכה, אבל כפונקציה לא על כל הישר, אלא רק מהתחום d, שהוא ה-x'ים החיובים, לטווח e, שהוא ה-y'ים החיובים. כפונקציה כזאת, שזה הגרף שלה, תצדיקו באופן פורמלי בעזרת הגדרות שזו פונקציה הפיכה. ואחרי שהצדקתם, תמצאו גם את הפונקציה ההפוכה, f במינוס 1.